מחר אפשר. מה מחר? רגע, עכשיו את הולכת הביתה. עכשיו? משוגעת. למה היא משוגעת, סבתא? באמת, היא סתם מקשקשת. למה לא ללכת הביתה עכשיו? מה יקרה? לא, אבל צריך לשלם להם. ואם את נשארת בלילה, מה? אז לא? לא. אז בגלל זה את רוצה להישאר? לפחות היא אומרת האמת, היא צודקת. פייר את הוגנת. לא, סתם, את נשארת. הרופא אמר שאת נשארת, אנחנו צוחקים. למה שתהיה פריירית תשלם להם? שהם ישלמו לה. היא הורסת. סבתא את מתקמצנת? אני אשלם עלייך. אני אשלם עלייך, תחזרי לי בריבית. מספיק מזמזנית. מי בזבזן? יש לך חמצן. אוהבת למזמז. למזמז או לבזבז?